שנים, מנהלת קונסרבטוריון ברנר של המועצה האזורית ברנר. אנחנו שמחים לארח אתכם הערב למפגש חבורות זמר. אני רוצה לברך את קולות הכפר, דרור השרון, בניצוחו של אבי פיינבורג. הכל בכל בניצוחה של כנרת שי. גולים בי דורון בניצוחו של אזור מורל. והברנרון בניצוחו של מירון מינסטר. בימים סוערים אלה שהקולות בארץ צורמים, מנוגדים ואלימים, השירה והעיסוק במוזיקה הם קולות האיזון, ההיגיון והשפיות. כמו שאמר ניטשה, ללא המוזיקה, החיים היו טעות. אז אני מאחלת לכם ערב מענה, מלא צלילים, מלא מוזיקה והמון המון. שירים מתוך הפרמיירה האחרונה שעסקה בשירי נשים יוצרות בזמר העברי. פתחנו ב"אני חולם על נעמי" למילותיה של תרצה אתר, ונמשיך בשירה של קרן פלס, "בת לי פתאום". שעת בן ארבעים
המשוררת רחל, פגישה חצי פגישה. She
נסיים את חלקנו עם השיר איך אפשר שלא של להקת ג'ן גורדו, שאת המילים והלחן כתבה דורון טלמון, סולנית הלהקה. שיהיה לכולנו המשך ערב נעים.
שלום, אנחנו הגענו לרמת גן, חבורת גנים בן דורון, אנחנו עובדים כבר 12 שנה, אני המנהל המוזיקלי אזור מוריאל, האיגודים שלי, פתחנו ב"אין עוד יום" של צוף פילוסוף, מילים ולחן, אנחנו נמשיך בעוד שני שירים, חולק מוסף של חנן בן ארי ונריה בן ארי, מילים ולחן של שניהם, וצרות טובות של שירמרית אור ושלום חנוך. מקווה שתהנו.
Thank you.
היי, אנחנו הכל בכל מנס ציונה. פתחנו בשיר סימנים, הוא כאילו פחות מוכר של צביקה פיק, אבל אם אני מכירה אותו, אז גם אתם, בטוח. זה בגללי, נכון? בגללך, כן, באימא שלי, כאילו פתאום, לא יודעת, היא אומרת שזה משהו שהיא אוהבת בשיר הזה. בקיצור, מגניב וחמוד, אנחנו ממשיכים עם לא אני הוא האיש של אלכסנדר פן וצביקה פיק, עם כזה ספיישל צביקה פיק, דואט שירים, ולחם כך על כפיו יבין, יורם טרלב, יאיר רוזנבלום, תהנו. Thank you.
זאת המועצה הכי תומכת בחברות זמר בארץ. שש עשר גופי זמר זה פשוט... לא כולל נוער. יש גם נוער. וזה מה שיפה. פתחנו בתרגום עברי שכתב יענקל'ה גלפז בן גדי לשיר של חריס אלקסיה, אדוס אריסטוטלוס. זה רחוב אריסטוטלוס באתונה, שבו החל המרד בחונטה הצבאית. וזה הסיפור של השיר, ואנחנו נמשיך ומקווים שתהנו. הסבלנית הייתה רוני. ‫
קודם כל אני רוצה להגיד תודה לכל מי שלקח חלק בערב הקסום הזה. איזה כיף, אני נהניתי מאוד. אני רוצה להזמין לבמה את אלה שבדרך כלל מאחורי הקלעים, אבל הם אלה שמנחים, שמדריכים, שמובילים. אני רוצה להזמין את המנהלים המוזיקליים של החברות. הם אלה שאחראים להצלחתן של החברות והצלחתו של הערב הזה. אני רוצה להזמין את אבי, את כנרת שי, את עזרה מרגל, ואת המפקיע היקר מאור מינסטר. שירו אתכם מקדימה, ולא רק מהקו. לא רואים. לא רואים. לא רואים. לא רואים. בואו לפה. ניפגש כאן בשנה הבאה, ואל תפסיקו לשיר. לילה טוב.